קורה? מה נשמע? אז אני נועה, והיום אני רוצה לעשות לכם סרטון על קולקציית המברשות שלי. אז אני בעצם נתחיל מהחברה שבעצם התחלתי להשתמש בה, וככה זה התגדל לי. אני פשוט אעשה את זה לפי הסדר שאני זוכרת, שיש לי בראש. אז כל מי שרוצה לראות את כל המברשות שיש לי, ואיך התחלתי איתם, פשוט שתיכנס לתוך הסרטון. כן, יאללה. אז אנחנו מתחילים מהחברה הראשונה, האהובה עליי, זאתי שבעצם הכי התחלתי להשתמש בה. ממנה היה לי את כל האיפור. איך קוראים את זה? סקרה. סתם, שומעים לי היום. כן, שמים לב. אז זאתי החברה סקרה, זאתי בעצם החברה שגם התחלתי להתאפר בה, והתחלתי להבין מה זה איפור. די לחבור. דברו על המברשות. אין להם שמות או משהו כזה, אז אני פשוט המצאתי את זה שמות, אז גם המצאתה של נועה. יש פה מברשת מייקאפ. פשוט שטוחה רגלה מברשת מייקאפ. אותם אני פחות אוהבת למייקאפ. תנו לי שם דוגמה את זאתי שהן השמנות. אני לא אוהבת במקום. אלה, אבל היא חמודה. מה את מדברת על זה? מברשת עיניים פלאפית וגדולה, טשטוש, הייתי אומרת. מברשת להנחה. מברשת חד צביתית. ומברשת הנחתית שבאמת אני חיפשתי אותה מלא זמן. ולא רציתי חברה די יקרה. אז מצאתי אותה. טופ 10. ידעתם יש טופ 10 מברשות? אז יש להם. ולי יש אותם גם. גבות. מי לא יודע איך להשתמש בזה? חוץ מזה, בזה כן אני לפעמים משתמשת לגבות. בזה לפעמים אם יש לי גושים של המאסקרה, מוציאה אותה. טיפ ממני לכם אם יש לכם מברשת כזאתי. מברשת, אני קוראת לה מברשת מאוד מאוד קטנה, שפיץ או משהו כזה. אני אוהבת אותה. תראו אותה מלא. הנחה, אני בקרוב משתמשת בה לשפתיים. היא גדולה, היא... כן. היא מברשת סומק או פודרה מתחת לעיניים. אני אוהב משתמשת בה לפודרה באזור עתי או פודרה מתחת לעיניים. לא יודעת, פעם הייתי משתמשת בה לברונזר סומק, אבל עכשיו יש לי את השימוש אחר. מברשת של SM זה ה-High Blender Brush. היא מברשת פשוט טשטוש גדולה, פלאפית. מברשות של ביוטיקר, אז יש לי פה אחת יותר צפופה מהשנייה, אז אני אתחיל מהצפופה. יש לי פה את ה-S217, שהיא מברשת טשטוש טיפה יותר מדויקת. ויש לי פה את ה-K21, שהיא מברשת טיפה יותר פלאפית ופחות מדויקת. היא כזאת הכי טשטוש. מברשות הבאות שהן באמת הגיעו לי רק השבוע. אז אני אתחיל מאלה, הם חיקוי של סימה, אבל הם בדיוק כמו סימה, לדעתי, אני מאוד אוהבת אותם. אולי כל אלה שהם בעצם מברשות פנים, יראו לכם באמת אותו דבר, אבל יש רגע שבאמת תגידו לי, לא, זה לא אותו דבר. ממש לא, אז כן. יש פה את המברשת מייקאפ הזאתי, שהיא לא הכי דחוסה, אבל היא גם לא הכי אוורירית, היא בין לבין. אז כן. יש את המברשת הזאתי, שהיא מברשת מאוד מאוד אוורירית, מאוד מאוד פלאפית, היא חמודה. מברשת טיפה קבוקי, היא ממש טיפה, כן, היא טיפה הולכת הצידה. לא יודעת למה אני אשתמש בה. מברשת מייקאפ טיפה דחוסה, לא יותר מדי. ומברשת קונסילר, היא די קשה, אני חייבת לומר. או איילייט, לא יודעת, משתצאתי להשתמש לה כאלה. אני אוהבת את המברשת הזאתי.
המברשות העיניים, 2 טשטוש, 2 לחות הצידה, ו1 עיפרון. מברשות האחרונות שהגיעו לי בעצם, הן חדשות, הכי חדשות שלי. ריטה קניקס, קוי! אפשר להשיג את זה באייר, במעל אקספרס, לא לאט. הצהובות. מברשת פודרה מאוד מאוד ענקית, גוון 100, מספר 100. מברשת מספר 101, שהיא מברשת מייקאפ, אבל פה יוצרת מין זווית. מברשות עיניים, אז יש לי פה את 200, שהיא מברשת פשוט להנחה כזאת. 201, שהיא מברשת טיפה יותר צפופה, ממש כזה. מברשת חד זוויתית שהיא, אומייגוד, איזה טובה היא, כבר השתמשתי בה והיא מושלמת. 202. מברשות הוורודות, 300, סומק. ו301, ברונזר והיילייט. זהו. אז זהו כל הסרטון, אל תשכחו לעשות לייק וכמובן לעשות סאבסקרייב, כי אני נורא אשמח. אני מבקש מכם בבקשה לרשום לי עוד שמות לסרטונים שתרצו, למשל שיתופי פעולה, שיהיה לנו אחד בדרך, כל מיני אתגרים, אולי נעשה טאג היוטיוברית או משהו כזה, אפילו עכשיו. גם אבל נעשה לכם מלא סרטונים, אל תדאגו, יהיה לנו ממש כיף. וזהו בנות, אני אוהבת אתכם מלא. ביי גייז. חביגו. איפה בסוף? אני נתק. אז אני חץ. ביי.